אוקיי, אוקיי, זהו, אני מתחילה. אוקיי. אז ערב טוב לכולם, והיום יש לנו נושא מאוד חשוב. אני חושבת, הרבה שאלות שואלים אותי, איך להשתמש בשמנים בזמן הריון, כמה טיפות צריך, איזה דרך השימוש ואיזה שמנים אפשר, איזה אסור. זה באמת, זה מאוד חשוב לדעת, כדי לטפל בזמן דברים שחשוב לטפל בזמן הריון, וכדי גם לא להביא את עצמי לנזק, זה גם מאוד חשוב. אתם יודעים ששמנים אתרים זה חומרים טבעיים מאוד מאוד טובים, והם לא גורמים לנזק לבן אדם, ואין תופעות לוואי גם לשמנים, אם בתנאי אחד, שאנחנו יודעים איך להשתמש בשמנים, יודעים מתי ובאיזה גיל ועם איזה מחלות אפשר זה או זה, ואז הריון זה לא מחלה, זה כולם יודעים את זה, אבל בכל מקרה זה מצב מיוחד, זה מצב שצריך לשמור עליו ממש טוב, כי אנחנו מדברים על שני אנשים, תינוק ואימא, וזה הנושא של היום. ממש אני רוצה להרים את הנושא, רוצה להסביר לכם, כדי שאתם תדעו, פעם הבאה אתם תדעו בדיוק איזה שמן לקחת בבעיה הזאת או בלי בעיה, רק כדי להימנע מבעיה, וכמה לקחת ומה לא כדאי, ואיזה שמן לקחת רק אם לשאול את הרופא או ארומתרפיסטית, כדי שאתם תדעו את זה, ואז אתם תקבלו גם חופש, כאילו תורידו מעצמכם את הלחץ, בגלל הספק מה לקחת ומה אפשר, מה לא. אז בואו נתקדם. עליי אולי אתם יודעים, אולי לא יודעים, אני לא יודעת. אני ארומתרפיסטית, ואני סופרת את הקורסים האלה, וגם מדריכה את הקורסים במכללה בינלאומי, עדיין זה ברוסית, וגם יועצת בנושא מודעות ומוטיבציה, מאמנת לאורח חיים בריא, מאמנת לפיתוח אישיות וקידום אישיות, וגם מומחה באינטגרציה חושית, בתקלות של חושים, וגם ספקטר האוטיזם ו-ASD, כן, ובעיות קשב וריכוז. ובואו נתחיל. מה משפיע על התפתחות הילד? קודם כל אני רוצה להגיד שבהרצאות שלי, בדרך כלל אני לא לוקחת כאילו מיד שמנים, ומספרת מיד על השמן הזה או שמן הזה. הגישה שלי קצת אחרת, הגישה שלי, הכוונה, המטרה, לתת לאנשים גם קצת השכלה יותר כאילו, איך אומרים זה, גם לא רק שמנים, אבל מסביב השמנים. למה? כי כדי להבין איך עובדים שמנים, זה חשוב לדעת גם משהו על הבינוי של בן אדם, על האישיות של בן אדם יותר עמוק, ואז יהיה פשוט להשתמש בשמנים. אז מה משפיע על התפתחות הילד? קודם כל, מצבה רגשי ופיזי של האישה. זה כולם יודעים את זה, שאיך האישה מרגישה באופן פיזי ובאופן רגשי את עצמי בזמן ההיריון, אז בזה תלוי איך מתפתח הילד ומה תהיה הבריאות של אישה. וגם גנטיקה. יש דברים שזה בגנטיקה של אישה, בגנטיקה של הבעלה, ובגלל זה אנחנו לא יכולים כל כך לשלוט על זה, אבל יש בדיקות גם, ואם אפילו אנחנו יודעים מה קורה, יודעים את הגנטיקה, אפשר להתכונן לכמה דברים, ובזמן הנכון לטפל בזה. גם אני רוצה לעשות דגש על המצב האקולוגי סביב האישה. תראו,
זה לא סוד שאנחנו בתור נשים, אנחנו מנקים את הבית, אנחנו מכינים את האוכל, אנחנו עסוקים בכל מיני דברים חוץ מזה, כן, אנחנו נוהגים, וכדי לנהוג צריך לשים, כאילו להכניס את הדלק בתוך האוטו, ואנחנו לעתים קרובות נמצאים במקומות האלה שעושים את זה, בתחנת דלק, כן, ואז לא חושבים עד כמה זה משפיע על הבן אדם שבתוכנו. כי זה מה שאנחנו מריחים, נגיד בתחנת הדלק, זה גם שמנים אתריים, רק שהם גורמים לנזק. זה לא שמנים אתריים טבעיים טובים, זה שמנים אתריים לא טבעיים, כימיים, וגם מאוד שמזיקים מאוד. ובגלל זה, וגם כל הכימיה שמסביבנו, שאנחנו מנקים בבית, עם כל הספריים, כל הנוזלים, הכל זה, אנחנו נושכים את זה, ואתם יודעים שזה יכול לגרום לילד לכל מיני בעיות. בגלל זה אני מבקשת מכם גם לדעת את זה, וגם ללמד את האנשים שמסביבכם, ממש לקחת בחשבון, להשתמש שמנים אתריים, לא רק בשביל טיפול הגוף ונפש, וגם בשביל לנקות בית, להכין אוכל, ולא ללכת, נגיד, לבקש מבעלים שלכם להכניס את הדלק, ללכת לתחנת דלק ולטפל באוטו, כאילו עד כמה שיותר פחות להריח ולהיות בתוך הדברים כימיים, גם דאודורנטים. הנושא זה לא על דאודורנטים וספריים, אבל זה מאוד חשוב בזמן הריאיון. אם אתם מעוניינים, ואתם מעוניינים בטוח, כאילו ללדת הילד, התינוק הבריא, אז תשימו לב מה אתם מריחים, במה אתם מסתובבים בזמן הריאיון, מה מסביבכם נמצא, וגם משפיע מחלות בזמן הריאיון. אז גם שמנים אתריים, אנחנו משתמשים בהם כדי לא רק לפתור בעיות שנגיד מופיעות בזמן הריאיון, אבל אנחנו משתמשים בהם גם כדי להימנע מכל הבעיות ולהחזיק את הגוף שלנו, כאילו, ולתת לגוף כל הדברים שהוא צריך. ואתם יודעים שעד הזמן הלידה בגוף של האישה נוצר מצב הורמונלי טבעי, שהמצב הזה הוא מכין את הגוף של האישה ללידה, וכאילו גוף הכל יודע מה קורה ואיך לעשות את זה, ובגלל זה אנחנו לא צריכים בלי סיבה להתערב יותר מדי לגוף שלנו, ואם אנחנו מתערבים להשתמש רק דברים טבעיים. כן, יש כאלה מקרים שאנחנו צריכים תרופות, שנשים צריכים תרופות, כן, הרופא הוא ממליץ, הוא יודע, ולעיתים קרובות באמת צריך להקשיב את הרופא ולהשתמש כדי שזה לא לגרום לנזק לגוף ולתינוק, אבל אם אין צורך בתרופה, נגיד כאב ראש, כן, או כואב בטן, משהו כזה, כאילו משהו, אתם אכלתם משהו לא בסדר, לא כדאי ללכת ולהתחיל מיד מתרופות, צריך להשתמש, כי גוף זה כאילו, איך אומרים, זה טבעי, זה חומר טבעי, כן? אז בגלל זה הגוף מקבל טוב מאוד דברים טבעיים, וזה שמנים אתריים שלנו של דוטרה. וגם אם אנחנו יודעים מה טוב בזמן הריאיון לגוף, לתינוק, אז אנחנו משתמשים לשמנים האלה, כמו שאני אמרתי קודם, גם בזמן הבעיה וגם כדי להימנע, כדי להגביר
את מערכת החיסון עוד יותר, וכדי לעזור לנו לעמוד בסטרסים, בכל מיני ניסיונות, וממש במצבים קשים, אם יש כאלה. אז פה אני נתתי לכם תמונה, בעצם אתם רואים איך זה מתפתח, התינוק מתפתח, ובכל שבוע, בכל 3 חודשים, חשוב להבין מה יותר טוב לתינוק מבחינת השמנים גם לנו, וגם מה לא כדאי, מה צריך להוריד ולא להשתמש. אז פה אני הבאתי לכם טבלה, גם מינון של שמנים. אתם יודעים שהתאים בתוך התינוק, שהוא מתפתח, התאים עדיין לא בשלים, הם עדיין במצב שמאוד מהר הם נפגעים אם משהו לא בסדר. וגם צריך לקחת בחשבון שיש כזה מחסום שלייה, שגם משהו נותן כאילו לעבור, המחסום הזה משהו נותן לעבור לתינוק, ומשהו לא נותן לעבור לתינוק. ואנחנו צריכים להבין שהכל את זה צריך לקחת בחשבון, ולהיות בזהירות עם מינונים וגם עם שמנים שלא כדאי להשתמש. אז תראו, מה שאני ממליצה לכם, ומה שממליצים ארומתרפיסטים, דרך אגב, יש כל מיני בתי ספר של ארומתרפיסטים, יש בית ספר צרפתי, יש בית ספר אמריקאי, יש רוסי שמאוד קרוב לאמריקאי, יש כל מיני בתי ספר, ואני למדתי אצל גורו של הארומתרפיה אלכסנדרה קוז'בניקובה במוסקבה, והגישה שלה, אני למדתי את הגישה שלה, ואני ממש באופן אינטואיטיבי וגם באופן מבחינת כמענה מהרבה ידע מה שיש לי, אני למדתי הרבה, אז אני מאוד מאוד מחוברת לגישה של אלכסנדרה. ותסתכלו מה מומלץ. פה כתוב נפח מיליליטר, כן? ופה ריכוז רצוי. אז כשאישה נמצאת בהיריון, הריכוז הכי גדול שרצוי בשבילה זה 2%. 2%. אז אנחנו מערבבים את השמנים בשמן בסיס, ככה כדי שהתערובת תהיה 2%. מה זאת אומרת? של10 מיליליטר אנחנו שמים 4 טיפות שמן אתרי, ול-30 מיליליטר אנחנו שמים 12 טיפות שמן אתרי. זה האחוז הכי גדול. אבל אני ממליצה, וגם ארומתרפיסטים ממליצים, שהכי גדול לא צריך לעתים קרבות להשתמש בתערובת באחוז הכי גדול. וכי יש כזה חוק אצל שמנים אתרים, שיותר שמנים זה לא אומר יותר טוב לגוף. אז בגלל זה, בגלל הנובע מחוק הזה, אז אני ממליצה לכם לעשות ריכוז שמנים 0.5%. כי מצב ההיריון זה מצב שהאישה בכל מקרה קצת יותר חלשה ממצב רגיל. ובגלל זה לא צריך לתת לה יותר מדי סטרס לה ולחלקי הגוף שלה, לכבד, לכליות, ובגלל זה כי היא צריכה להוציא כל הרעילים גם של תינוק וגם שלה, ובגלל זה אני ממליצה 0.5% לעשות כזאת תערובת בדרך כלל. אם צריך יותר, צריך להתייעץ עם הרופאה או ארומתרפיסטית. זה מובן? עכשיו, במשך כל הרעיון, כל מיני שימוש של שמנים אתרים מעכל את
שינוי הורמונלי של גוף האימא, וגם עוזר לספק את הצורך באנרגיה ובמערכת החיסון, וגם כשאנחנו משתמשים, כשאנשים משתמשים בשמנים אתריים, זה עוזר בזמן התקתיקות, בזמן שיש רעלים בגוף, ואז אנחנו מתחילים להרגיש את זה, וגם זה מוריד אפשרויות כל מיני מסובכים בזמן הרעיון. כשאנחנו משתמשים שמנים אתריים, אז חלק מזה עובר דרך המחסום שליה, ואז בגלל זה התינוק מקבל הכל, כדי שיהיה יותר חמצן, כדי שיותר דברים היו בשביל לעזור לגוף של התינוק להתפתח, וגם השמנים אתריים נלחמים נגד רעלים, וירוסים ובקטריות, ואז בגלל זה אז ריסק ללדת תינוק חלש הוא מאוד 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 פחות. איזה חוקים יש בזמן הרעיון? קודם כל, כדי להשתמש בשמנים ביטחוני, כן, בבטוח שזה יהיה ומועיל, אז אנחנו לא מקבלים שמנים פנימה. בזמן הרעיון אין מצב שאנחנו מקבלים שמנים פנימה, רק אומגה 3 זה לא שמנים, כן, וויטמינים צריך להיות בזהירות, צריך לשאול את הרופא בקשר לויטמינים ולבדוק בדיקות דם, ובקשר למינרלים גם, כי לכל אפשר, אומגה כן, אבל ויטמינים ומינרלים צריך פשוט להתייעץ ולעשות בדיקות דם. רק להשתמש בשמנים רק חיצוני. מה זה? עיסוי, לשמן כל מיני חלקים של הגוף, לעשות אמבטיה וגם דיפוזור, מפזר, מה עוד? ככה זה, ונגיד עיסוי ראש אפשר לעשות, כל מיני טיפולים חיצוניים. ובדרך כלל ב10 מיליליטר שמן בסיס, אנחנו מוסיפים מקסימום 3-4 טיפות של שמן אתרי, וכאילו אתם זוכרים את הטבלה שאני השתמשתי, זה מקסימום. וגם אפשר לשים טיפה או 2 טיפות, נגיד על המטפחת קטנה, כן, על המפית, נו כזה מפיות, וגם על היד, ואחר כך לשפשף ולהריח, זה אפשר לעשות, וגם, איך קוראים למקום הזה, מקלט השמש, יש כזה בגוף מקלט השמש, אתם יודעים כנראה על זה, כן, תחת הצלעות, ומאוד מאוד טוב, בריא, ועוזר למערכת חיסון, לאישה וגם לילד, לשים שמן טיפה או 2 טיפות, שמן, אחר כך אני אגיד איזה שמנים אפשר, על המקום הזה מקלט השמן. וצריך להתחיל ממינון קטן. אם אתם לא השתמשתם שמנים לפני הרעיון, אז כדי ממש להתחיל מטיפה אחת ל10 מיליליטר, ממינון מאוד קטן, ואחר כך קצת אפשר להגביר, כן? ובעצם אם אתם השתמשתם בשמנים לפני הרעיון, אז גם לא כדאי להמשיך להשתמש באותה מידה, צריך להוריד, אבל קצת פחות להוריד, בהשוואה עם מישהו שלא השתמש. וגם כשאתם משתמשים בשמנים, יותר טוב גם, אני אגיד אחר כך, אבל אני רוצה
כבר עכשיו להגיד הכי טוב שמנים של, איך אומרים את זה? פרי הדר, ששמנים פרי הדר. זה יותר טוב, אין נזק בכלל, אין תופעות לוואי, ואין מזה כלום רע, רק טוב. זה אפשר במשך כל הרעיון, מחודש ראשון עד חודש תשיעי, ואין בזה יוצא דופן. אז כאילו, בטח שצריך לשאול ולהשתמש עם משהו יותר מדי, לא כדאי, כן? אבל תדעו ששמנים פרי הדר, זה תמיד אפשר, זה תמיד טוב, ולהתחיל מהם גם תמיד טוב. וגם אתם יודעים ששמנים נכנסים לדם מאוד מהר, אם אנחנו מריחים שמנים זה מעט, בעוד 2 דקות זה כבר במערכת הלימבי של המוח, וזה משפיע על הכל, זיכרון, תנועה והחלטת הפתרונות וכל מיני דברים וכל מיני יכוליות קוגניטיביות, הכל. וחוץ מזה זה נכנס לדם ואחר כך כאילו מספק את כל הגוף, ובגלל זה בכל מקרה לפעמים צריך להתייעץ עם הרופא, עם ארומתרפיסטית, עם מומחה, כדי לדעת בדיוק האם כדאי או לא להשתמש באיזשהו שמן, וגם לא להתייחס לשמנים אתרים כמו לתרופה. חבר'ה, נשים יקרות, אני מבקשת מכם, זה לא תרופה, ואנחנו לא יכולים לא להשתמש ולא להמליץ למישהו את זה בתור תרופה. זאת אומרת, אל תחליטו, אל תשתמשו, זה כמו תרופה, זה כואב לי משהו, אז אני ממש לקחתי כמו תרופה וזהו. זה צריך, השמן אתרי עובד אחרת, הוא נכנס לגוף, בתוך השמן יש מ-100 עד 500 כל מיני חומרים כימיים, וכל חומר יודע לאן ללכת. וכל בבקשה, התключי בבקשה את הפון. כן, תודה. והשמן יודע לאן ללכת, כן? השמן יודע איך לטפל בבעיה. ואם אנחנו לוקחים יותר מדי, או אנחנו לוקחים שמן שלא כדאי, אז זאת אומרת שמן ממשיך לטפל בדברים שלא כדאי לנו עכשיו להתחבר עם זה. אתם מבינים? ובגלל זה חשוב לדעת. ולא כדאי להזמין, כאילו לקבוע לעצמו כל מיני שמנים בגלל שאתם קראתם משהו רע. נו, ועוד, כן, בטח שלבחור צריך שמנים מאוד איכותיים, זה דוטרה, אני לא מכירה חברה אחרת, יש עוד חברה, אבל הדוטרה הכי טובה, כי אנחנו בטוחים, ואני יש לי אמון מלא לדוטרה, ושמנים תרפיים, ובגלל זה, אם אני עושה תוכנית לאנשים, אז אני מיד אומרת שאני יכולה לתת ביטוח רק על השמנים של דוטרה. עכשיו, לא כדאי באותו יום להשתמש כמה טיפולים בשמנים אתרים. נגיד, אתם עושים עיסוי גוף, אחר כך אתם עושים אמבטיה, אחר כך אתם שמים מסכת על השיער, וגם מפזר, הכל באותו יום לא. כי זה יותר מדי. כי עוד פעם אני אומרת שלאישה בהיריון יש, היא צריכה להוציא כל מיני רעל גם בשבילה וגם בשביל התינוק, וגם היא משתמשת ביותר אנרגיה, ביותר כל מיני פעילות בגוף יותר חזק, אז בגלל זה יש, אפשר להגיד סטרס, לא סטרס רע, אבל בכל מקרה הגוף נמצא במצב לא רגיל, ובגלל זה לא כדאי לתת לגוף יותר מדי גם חומרים משמנים. אז זאת אומרת שאם אתם עושים נגיד אמבטיה,
ביום הזה אתם עושים אמבטיה, ואתם יכולים לעשות עיסוי כפות רגליים ודיפוזר, זהו. ואם אתם רוצים עוד עיסוי, אז לא, אל תעשו אמבטיה, תעשו עיסוי גוף קל, ואז אל תעשו כלום חוץ מזה, מפזר כן. וגם מפזר, לא צריך מפזר להדליק לכל יום, מפזר שעה כמה פעמים ביום, וגם לפני שינה, שעה, שעתיים, לא יותר, לא כדאי. זה קצת יותר מדי לחץ על הגוף. ואחרי שאתם משתמשים שמנים, תעשו הפסקה. נגיד, אתם השתמשתם 21 יום שמנים, 14 יום שמנים, זה תלוי באיך אתם מרגישים את עצמה, כן? את עצמכם. ואז אחר כך הפסקה, 8-12 יום. אחרי הפסקה, בזמן ההפסקה אפשר להדליק מפזר, אבל לא לעשות כלום, הפסקה, שבוע, ואחר כך עוד פעם להמשיך עם שמנים. עכשיו הרגע שאני מדברת איתכם על השמנים, שזה לא רצוי בזמן ההיריון. תראו, כשאני עשיתי את הוובינר ברוסית, האישה אחת כתבה לי שלמה אתם מלמדים את האנשים שאסור לקחת את השמנים, ואז זה לא נכון. קודם כל, אני אף פעם לא מלמדת שאסור לקחת. אני מלמדת לא כדאי לקחת, בגלל שיש ניסיונות, יש כל מיני אקספרימנטים, וכנובע מזה, הרופאים אומרים זה רצוי, זה לא רצוי, וגם מסבירים למה. ובעצם אני כבר הסברתי למה, כי בתוך השמנים יש חומרים, שבזמן ההיריון יותר מדי חזקים בשבילנו, בשביל נשים בהיריון. אז שמנים אתרים שלא מומלצים בזמן ההיריון, זה שמנים עם חומר כזה קיטונים בפרוצנט, באחוז גבוה. מה זה קיטונים? קיטונים זה חומרים כימיים, כן, עם מבנה מסוים, שיש להם פעילות אסטרוגנית, הפעילות הזאת יכולה להגדיר טונוס של רחם, ולפעמים לגרום להפלה טבעית. זה מאוד לעתים רחוקות, ובזמן שאנשים משתמשים אולי במינון גדול, אבל בכל מקרה לא כדאי, כי יש לשמנים האלה כזה פעילות אקסטרוגנית, אתם מבינים? זה איזה קיטונים זה? טויון, פוליגון, קמפר, פינוקמפן, זה אולי אתם לא מכירים את השמות, אבל כמו שאני אמרתי קודם, אני גם רוצה קצת להרים את ההשכלה של כל אחת מאיתנו, זה מאוד טוב לדעת יותר, אם אנחנו נכנסים בנושא הזה. אז לא כדאי, איזה שמנים זה? נגיד באבקליפטוס יש, ברזמורין יש, כן, קיטונים האלה, איך אומרים, מרווה יש, כן, וכאילו מרווה גם, למרווה יש כל מיני מרוות, ויש נגיד סוג של מרווה שיש בתוך הדוטרה, זה יש פחות שם אסטרוגנים, כן, פחות החומרים האלה, קיטונים, אבל יש מרווה עם קיטונים אחוז גדול, ובגלל זה אני לא ממליצה לעשות את זה. גם יש שמנים שבתוך השמנים האלה יש כאלה חומרים פינולים ואלדגידים. מה הם עושים? הם משפיעים על яна, слизистая оболочка, как будет? רירית. спасибо. אז הם משפיעים על הרירית של הרחם.
אפילו אם אנחנו משמנים את הבטן, כן? וזה אלדהידים, כן? וגם זה, לפעמים זה משפיע גם על כל מיני ריריות, וגם נכנס עמוק לגוף, וגם שמנים שיש אחוז גדול של פנולים, מאוד משפיע על הכבד, חבר'ה. לא לרע, לטוב, כן, בזמן הנכון ועם מינון נכון, אבל בזמן הרעיון יש, על הכבד יש גם לחץ, כי אני פעם שלישית אומרת, בגלל שהכבד צריכה להוציא, לעזור לגוף, להתמודד עם כל מיני רעילים, להשתחרר, ואז אם מוסיפים שמנים עם אחוז גדול של פנולים, אז זה משפיע לפעמים לא לטובה, ובגלל זה לא כדאי. אפשר לחיות בזמן הרעיון בלי שמנים האלה. נגיד טויה, אתם רואים גם, כן, זה טויה, איך קוראים לזה? ארבור ויטאי. כן. הנה, אני אומרת איזה שמנים זה. נגיד, מה שמגביר, כן, מגביר טונוס של רחם, כן, במיוחד בשלושה חודשים הראשונים, זה בזיליקום, זה ערער, אורס, כאילו בדוטרה יש כזה שם אורס, נכון? אז בדוטרה אורס, ארז. ארס וירג'יני קוראים לזה, ארס וירג'יני אורס, אורס זה גם טוב. ארס וירג'יני, אז ארס וירג'יני זה דווקא ערער, בגלל זה קשור לארס. מור, אז אין לנו בדוטרה, וגם קממיל מכל הסוגים, וגם תימיין מצוי, וגם טוגיה, ובמינון גדול אפילו לבנדר וג'ינג'ר. עכשיו אני אסביר, תראו, יש כל מיני שמנים של לבנדר, ואם נגיד קודם היו אצל נשים הפלות טבעיות, או איזשהו, אתם שמעתם על הרעיון, הייתם בבית חולים, ומשהו לא בסדר עם זה, לא כדאי עד חודש 4 להשתמש בלבנדר. כן, אפשר אפילו אחר כך אני נותנת לכם את כל מיני המלצות, ויש שם לבנדר. אבל טיפה אחת, לא יותר מדי, הכל מה שפה אני כתבתי, כן, זה, אני כתבתי למה זה אסור, למה זה לא רצוי, אבל יש שמנים כאלה כמו לבנדר נגיד, שעד חודש רביעי רק, ואפילו מההתחלה אולי טיפה אחת אפשר. ושמן ערער משפיע על הכליות, הוא עושה פעילות ביולוגית מאוד חזק עם הכליות, ובגלל זה לא ממליצים להשתמש בו בזמן כל הרעיון. וגם פנהל, שומר, קוראים לזה שומר, ירואו, ויש עוד כמה שגם לא ממליצים. עכשיו אני קוראת שנייה, אירה, שניונת, אני יכולה לשאול משהו? מה? את כתבת כאן ערער, כן. שזה ארז, אבל ערער זה הג'וניפרי. זה פירות ערער ג'וניפר. ג'וניפר ברי זה פירות ערער. נכון, אבל זה לא ארז. זה לא זה. ויש גם ארס. יש כל מיני ארזים, ארס, כן? זה לא רק סוג אחד ארס יש בטבע. וארס שלנו, של דוטרה, זה ערער.
בסדר? זו שאלה שתמיד שואלים אותי, אם אתם לוקחים את הארץ וקוראים לזה, כתוב ארץ קדר-ווד, כן, קדר-ווד, ובסוגריים כתוב וירג'יני, וזאת אומרת שזה ערער, כי קדר-ווד וירג'יני, השם שלו השני זה ערער. תודה. והבקבוק הקטן זה ג'ניפר ברי, זה פירות של ערער, זה משהו אחר, זה אפשר להשתמש פנימה, אבל ארץ לא, אי אפשר, אסור, כי זה מכל מיני חלקים של העץ. תודה. בבקשה. אפשר גם שאלה? בסדר, כן, רציתי לשאול שאלות אחר כך, כן. יש הבדל בין שימוש בהיריון לבין שימוש בלידה? כן, יש. היום אני עושה וובינר על שימוש ברעיון, ויש לי עוד וובינר שאני אעשה, זה הכנה ללידה, לידה ואחרי לידה. זה משהו אחר. נגיד, מרווה, בזמן הרעיון לא ממליצים מרווה, אבל בהכנה ממש שבועיים לפני, ובזמן הלידה, מרווה זה ממש יפה. כי זה מה שמשפיע על הטונוס של הרחם. ובזמן הרעיון אנחנו נותנת למרווה או מרווה מרושטת? מרווה מוסקת יש לנו, איך אומרים? קלאריסג', את הקלאריסג'. כן, ונגיד בזמן הלידה אנחנו מעוניינים כדי רחם נפתח, נכון? טונוס השתנה, אבל בזמן הרעיון אנחנו שומרים על זה כדי שזה לא נפתח, ובגלל זה המרווה משפיע על זה. זה סמן אסטרוגני, זה ממש צריך לקחת אולי פעם הבאה, לא יודעת, וקצת לספר מה זה פיטואסטרוגנים, מה זאת אומרת אסטרוגנים טבעיים, איך להשתמשים, כי זה לא קשור רק לרעיון, נגיד זה קשור גם לסרטן של שד, חס וחלילה, זה קשור לכל מיני החלפת ההורמונים בגוף, פיטואסטרוגנים, כן? זה לא סתם אומרים שזה בזמן הקלימקס, בזמן גיל מסוים של האישה, צריך לקחת זה או לא צריך זה, זה צריך לדעת. כי זה, אם זה מינון קטן, הכל בסדר. אבל אם אנחנו שותים מרווה נגיד, כן? זה כבר משהו אחר. אז ממשיכים, כן? תודה. הכל מובן עד זה? עד פה? טוב. ואז, תראו, פה אני כתבתי כדי שיהיה לכם מובן ורגוע. אם יהיה לכם רשימה של שמנים שכדאי להימנע מהם 3-4 חודשים, אתם יכולים לצלם את זה, כן? 3-4 חודשים להימנע משמנים האלה, ואחר כך אפשר רק לזכור מינון מסוים. יש שמנים שבכלל אסור, כמו שאני אמרתי קודם, לא ממליצים כל המרוות, לא ממליצים נגיד, כן? וגם יש שמנים שממליצים תמיד, כמו פרי הדר. זה אחר כך אני מוסיפה. אז תקראו, אניס אין לנו בדופרה, יש רק בתערובת מסוים, שגם אפשר לקנות באירופה, אבל אניס, בזיליקום, זוכרים, כן? 3-4, למה בזיליקום? כי יש שם קיטונים, כמו שאתם זוכרים אני אמרתי. אני כתבתי לכם, יש קודם את כל השמנים שיש בתוכם קיטונים, פינולים ואלדהידים, שלא רצוי, או בכלל או 3-4 חודשים. אז בזיליקום, ציפורן, אריגנה, יסמין, 3 חודשים ראשונים לא כדאי, ארס, כן? ברוש, קינמון, מיירן,
מליסה, הדס, יש לנו הדס, לא? לא זוכרת, לא, כנראה שלא. כן, לא. כן, יש בערכת השמנים הקדומים. כן? ערער, מנטה, עכשיו תראו, שיש טוקסיקוז, טוקסיקוז גם בעברית טוקסיקוז, נכון? אתם יודעים מה זה טוקסיקוז? כן. נגיד מנטה במינון גדול, היא גם משפיע, לא כדאי, אבל אם אתם שמים טיפה מנטה בזמן הטוקסיקוז בדיפוזר, או על הידיים לשפשף ולהריח, אז זה בסדר. אבל לא במשך כל היום. אולי כמה פעמים להריח ואחר כך עוד פעם לחזור לזה. כאילו, אבל לא ממליצים בדרך כלל להשתמש עד 3-4 חודשים. ורד 3 חודשים ראשונים, רזמרין, שמיר, שומר, תמיין, קלרי מרווה, זה מה שדיברנו גילה, כן? כן. סלרי, מה עושה סלרי? סליחה, הגרון שלי יבש. בגלל המקצוע שלי יש לי כזה תופעות לוואי של מקצוע, מדברת יותר מדי. כן, ואז תראו, קלרי מרווה, סלרי. סלרי זה חומר שמשתן חזק. בעצם לא כדאי להשתמש, כי אחר כך תמיד צריך ללכת לשירותים כל 5 דקות. בזמן רעיון זה במיוחד זה משפיע. משתן גרניום גם. ונוגד קרישה, לבנדר, ג'ינג'ר, פלמרוזה. אתם השתמשתם פעם בפלמרוזה? סליחה שנייה, את אמרת על הגרניום שהוא נוגד קרישה? כן. זה אומר שלנשים שלוקחות נוגדי קרישה צריך להיזהר איתו. כן. תודה. ג'ינג'ר, פלמרוזה, קמומיל רומי, קייפות, זה אין לנו, קייפות אין לנו בדוטרה, וטיבר, פלפל שחור, סנדל, איך אומרים לזה בעברית, תנסיה, כן, אסוח, נו, אתם יכולים לקרוא את זה ולצלם, זה לא כדאי 3-4 חודשים. ואז עכשיו אנחנו עוברים לשמנים שאפשר להשתמש כל הרעיון. אני אגיד לכם את האמת. אפילו אם אתם משתמשים כל השמנים של פרי הדר בזמן הרעיון, זה באמת חבר'ה מספיק טוב, ואין צורך גדול למשהו אחר. אבל אם יש לי שם משהו שדורש שמן אחר, צריך לראות ברשימה, אם זה אפשר אז אין בעיה, במינון לא גדול, אם פתאום אתם רואים שזה לא רצוי, אז תפנו לארומתרפיסטית או רופא, ויהיה הכל בסדר. אז פרי הדר. לפרי הדר המולקולים, התאים של פרי הדר מאוד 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 קטנים, והם מהר מאוד כאילו הולכים בכל מקום, בחדר, בכל מקום, ובגלל זה מיד מהר נכנס לגוף ועוזר מהר, ועוזר אפקטיבי. אין תופעות לוואי, חוץ שאם פתאום אתם רגישים מדי, ואם אתם לא מדללים את השמן, יכול להיות אדום קצת על השמן, ובטח שאסור, יש בטח שכל הפרי הדר אפשר להשתמש אם אתם יוצאים בחוץ, תחת השמן, נכון שמש? זה חיסרון היחיד של השמנים האלה, בגלל זה אני ממליצה לאנשים ברעיון להשתמש, בוודאי להשתמש, 100% להשתמש בשמנים פרי הדר, אבל בערב.
כי בכל מקרה, אפילו אם אין שמש, בכל מקרה אנחנו גרים בישראל, וכמעט תמיד יש. ואני אגיד כל היתרונות של שמנים. יש בדוטרה מנדרינה, אפלסין, לא אפלסין, תפוס, כן, זה תפוס, ברוסית אפלסין, לימון, יש תערובת ציטרובלום, ציטרוס בליס, יש מנדרינה ירוקה, יש גרייפרוט, יש ברגמוט, מה את לא אמרתי? ליים, יש המון, והם מאוד טובים. מה הם עושים? הם מורידים קורטיזול, הם אנטי-דלקתיים. מורידים קורטיזול, למה אני שמתי במקום הראשון? כי כשאישה בהיריון כל סטרס משפיע על ההורמונים אדרנלין וקורטיזול, וזאת אומרת שזה משפיע על הכליות ומה ש... איך אומרים לזה, סופיה, надпочечники? יאן, אתה знаешь надпочечники? לא שומע אותי אף אחד. בסדר. יש כליות ויש משהו למעלה על כליות, שזה גם קשורים לכליות. זה בלוטות כאלה. בלוטות שהם יוצרים את ההורמון קורטיזול ואדרנלין. אני לא שכחתי את השם, תסלחו לי, ומאוד חשוב לאישה בהיריון, מהר להוריד את העייפות של הבלוטות האלה, כדי שקורטיזול ואדרנלין לא יהיו במידה גדולה בגוף, אתם מבינים? ומה עושים את כל השמנים של פרי הדר? הם מורידים קורטיזול, אז זאת אומרת שהם מיד מורידים סטרס, וכל ההשפעה של סטרס, זה מאוד טוב. אנטי-דלקתי, נגד כאבים, נגד פטריות של ציפורניים ועור, נגד בקטריות, גם עוזרים נגד טונוס של רחם, ועוזר טוב למערכת עיכול, וגם מוריד את הטמפרטורה, ועוזר ללימפה, תנועת הלימפה, וגם עוזר לוורדים, וגם אנטי, איך אומרים, נגד רדיקלים פנויים עובד, כאילו מחזק את המערכת החיסונים, חיסון, מערכת חיסון. אנטי-אוקסידנט? אנטי-אוקסידנט, כן. וגם מרגיע נגד חרדה. וחיסרון אחד, זה, כמו שאני אמרתי, זה שמש. ובגלל זה, זה ממש מאוד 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 שמנים טובים. רגע, ומה זה אנטי-טוקסי? אנטי-טוקסי? כתבת פוטוטוקסי ואנטי-טוקסי. אז זה אותו דבר בעצם. אוקיי. אוקיי, תודה. והמלצה יותר טוב בזמן ההיריון, לא להכניס שמנים חדשים לגמרי. נגיד אתם השתמשתם לפני ההיריון שמנים אלה או אלה, ופתאום מכניסים 1, 2, 3 שמנים חדשים, לא כדאי. וגם אני אמרתי אחוז, לא יותר מ2%, וגם אם שמן אתם לא אוהבים את השמן, לא כדאי להשתמש בזמן ההיריון, זה לא המקרה, יש מקרים בחיים שלנו שאנחנו לא אוהבים ריח של השמן, אבל יש סיבה לזה, ופסיכולוג או ארומה קואוצ' כמוני, כן, ואנחנו יכולים להבין, לדבר עם בן אדם, להבין למה הוא לא מקבל את השמן,
ואז ממליצים לו להשתמש לאט לאט מכפות רגליים את השמן, כאילו כדי לעשות עבודה הפוכה, כאילו להרגיל אותו לזה, כדי שהוא יתמודד עם בעיה. זה יכול להיות, אבל המקרה עם רעיון זה לא המקרה הזה. מבינים? זה מאוד חשוב, וצריך לבחור את השמנים שנעים לכם להעריך אותם. ומה שאפשר להשתמש בזמן הרעיון, עוד פעם אני חוזרת לשמנים שרק אחרי חודש רביעי, אבל גם יש שמנים שאפשר להשתמש תמיד. זה מספיק שמנים, זה הספיק שמנים כדי להתמודד עם כל הבעיות ברעיון. בגלל זה יותר טוב לעשות, כאילו להשתמש בשמנים האלה. אתם יכולים לצלם את זה. פה יש שמנים שאפשר להשתמש תמיד, כמו תפוס, מנדרינה, טנג'רינה, ברגמוט, גרניום. גרניום כבר לא כתבתי, אתם רואים? במינון קטן אחרי 4 חודשים, כן? גרייפפורט תמיד, אילנג תמיד, ג'ינג'ר במינון קטן, קייפות אין לנו, קננגה, אתם מכירים את הקננגה? זה גם סוג אילנג. זה תמיד, כמו שאילנג, גם קננגה כנראה שיש באירופה אולי, בארצות הברית יש, זה מאוד מאוד שמן מאוד יפה, וגם אפשר להשתמש, מרגיע עד ככה שלא אכפת לכם כלום. אז אם אתם רוצים שיהיה לא אכפת לכם כלום, אז בבקשה קננגה. וגם ברוש, אחרי 4 חודשים, אתם זוכרים שכתבתי את הברוש שבשמנים שאסור, לא רצוי 3-4 חודשים. אז פה אני חוזרת לבנדר גם, וכתבתי גם אם יש באנמנס הפלות טבעיות, כן? ואפשר רק אחרי 16 שבועות של הרעיון. לידזיה, אתם השתמשתם פעם לידזיה? שמן יפה. ממש יפה. כן. ליבונה, רואים ליבונה בכל המקרים בחיים בעצם טוב מאוד, במינון מסוים גם, אבל בזמן הרעיון בזהירות. בסדר? כי זה גם שמן עם קיטונים, אבל לא אחוז גדול, אבל בכל מקרה. ולימון ומנדרין, כתבתי כבר, ניולה, מכירים? מנטה, עם בזהירות, נירולי, תמיד, נירולי דרך אגב, גם תפוזים, נכון? ופיטגריין, גם תפוזים. וכל התפוזים האלה, אפילו תפוס, נירולי ופיטגריין, זה 3 האלה, אחלה של שמנים. זה משהו ממש יפה. ורד, עם זהירות אחרי 3 חודשים, סנדל, זה גם אפשר כל הרעיון, עץ התה, במינון קטן ליים, אקליפטוס, קממיל, אקליפטוס וקממיל, אחרי 4 חודשים בזהירות. ושחור, אל, בזהירות רבה. דרך אגב, גם קפה, לא כדאי לשתות הרבה בכלל, ולא כדאי לשתות בזמן הרעיון, קפה עם אל. עכשיו, איך להשתמש? עיסוי, אתם יכולים לעשות לעצמם, וגם לעשות שמישהו יכול לעשות. וגם עיסוי נגד כל השינוי של אור בזמן הרעיון, וגם להוריד, להרגיע ולהוריד עייפות, והאחוז הכי גדול, 2% של שמנים. ומשתמשים באמבטיה גם בשביל הרגליים, וגם בשביל, אם אפשר, אם אין התנגדות לזה, אז גם אפשר בשביל כל הגוף. ואם נגיד אתם שמים כזה כדורים, אתם יודעים כדורים מזכוכית יש כאלה, כדורים. אם אתם שמים בכלי כדורים האלה, ואחר כך מים עם שמנים, ושמים רגליים, זה כמו עיסוי יוצא. אתם שמים את הרגליים על הכדורים האלה,
ואז בתנועות עושים במים, וזה כמו עיסוי עם שמנים יוצא. ואתם מכירים מדליון ארומה, כולם כנראה, זה משהו יפה, יש לכולם במשפחה שלי, לילדים, לבנות, לבנים, לנכדים, לכולם, גם לבעלי. לא כזה של גברים, אבל הוא לא מוריד את זה, תמיד זה. זה מאוד טוב. וגם אפשר לעשות קומפרסים חמים, בשביל הקלת של כל מיני כאבים, וגם קומפרסים קרים, אם כואב ראש, או צריך להוריד טמפרטורה. זה פה אני כותבת איך לעשות את זה, אתם יכולים, אני בכוונה כותבת בפרט, למה? כי אחרי שאנשים שומעים את הוובינר, הרצאה, לא משנה, הזיכרון שלנו בנוי ככה שאנחנו שוכחים כמעט 60%. זה נבדוק, זה בדוק, כאילו זה לא שסתם אני אומרת, כן? 60% זה הרבה, נכון? אנחנו חושבים שאנחנו נזכור הכל, יש כאלה שאפילו לא רשמיים, אבל זה לא יוצא. יש כאלה שיותר פחות. ואם אתם מצלמים, אם אתם אפילו לא שומעים הרצאה שלי יותר, אבל אתם צילמתם או רשמתם מה שאני כתבתי, אז כשאתם רואים את זה, אז ביחד, זיכרון וראייה ביחד, הם נותנים לכם לזכור יותר מ-80%. כאילו, זה מינימום 80%, אתם מבינים? זה משהו אחר. ובגלל זה, כדי להקלת קבלת האינפורמציה הזאת, אני כותבת כל הפרטים. כדי לטובה לכם לעשות טוב. ואז פה כתוב איך עושים את זה, כן? ואיזה שמנים אתרים משתמשים. לימון, לבנדר, גרניום, מנטה, ליים וקננגה. מה שאני אמרתי. במפזר, 1-3 טיפות, שמן אתרי, כן? אפשר מכל השמנים האלה, אפשר מה שאני כתבתי שם קודם, בכל 15 מטר מרובע של שטח החדר. נגיד יש לכם חדר 15 מטר מרובע, אם במצב רגיל אנחנו שמים 5 טיפות, 6-7 טיפות, אז ברעיון 1-3 טיפות, 4 טיפות מספיק. דווקא שמנים אתרים עוזרים לנו לקיים את הגישה בריאה, כן, לגוף שלנו, כי אני אמרתי קודם שהשמנים יודעים מה לעשות, והרכב הכימי, ויברציות גבוהות, ויכולת להשפיע על האנרגטיקה, ותהליכים כימיים וביולוגיים בכל החלקים של הגוף, גם שאין תופעות לוואי, וגם הגנטיקה על-טבעית של אלוהים, של צמחים, נכון, של שמנים, אז זה עוזר לנו לתקן כמעט כל תקלה בגוף, וגם בגוף ובנפש של אישה בהיריון. ועכשיו אני נותנת לכם המלצות לכל מיני דברים, לכל מיני מצבים, נגיד כמו כאבי גב. אתם יכולים לצלם את זה. זה מה צריך לעשות, כאב גב. כן? עיסוי גב, או אתם עושים את זה לעצמכם, כן? או מבקשים ממישהו לעשות עיסוי קל, ומה עושים? לשתי כפות שמן בסיס. מה יכול להיות שמן בסיס? אני ממליצה שמן שקדים. שמן שקדים, או שמן ענבים, גרעיני ענבים. לשתי כפות שמן בסיס, 2 טיפות לבנדר, ברוש וסנדל. אם נגיד זה תחילת הרעיון, אפשר בלי ברוש, אבל לבנדר טיפה, כן,
כתבתי שתי טיפות, טיפה, אבל אתם לא משתמשים, למה אמרתי שתי טיפות וגם סנדל שתי טיפות, כיפריס, כי אתם לא משתמשים שתי כפית בבת אחת, נכון? זה לכמה פעמים, להרבה פעמים, בגלל זה מינון די קטן, וזה טוב. ואתם יכולים גם לקבל אמבטיה, לעשות אמבטיה, אם זה אפשר, כן? הכל בסדר עם רעיון. ואז 18 טיפות, נגיד שמן לבנדר, או שמן סנדל, כן? אתם מערבבים עם אמולגטור, זה חלב. אני ממליצה חלב לאור של אישה בהיריון, או שמן שקדים. ואז מכניסים את זה לאמבטיה. וטמפרטורה של מים 37.5, 38 מעלות, תרגישו ללא יותר מדי חם. ואם יש לכם הקאות, אתם כאילו הקאות, אז אפשר להשתמש במפזר, לבנדר, לימון, ברוש, 15-20 מטר מרובע, יוצא 6 טיפות בערך. ואז כאבים בבלוטת השד, אם כואב, שדיים כאבות, אז גם אפשר לעשות עיסוי קל, ואני נתתי לכם את המינון, כן? וגם אמבטיה. אם יש עצירות, אפשר לעשות אמבטיה וגם עיסוי בטן. זה אמבטיה דרך אגב מאוד עוזר, אישה לא חייבת להיות ברעיון, כל בן אדם יכול להשתמש באמבטיה אם יש עצירות, זה מאוד מרגיע ומאוד עוזר. ואם אתם לא יכולים לישון טוב, וקשה לכם להירדם, ויש פאניקות, לחץ, אז אני ממליצה שמנים נירולי, אילנג וגם ברוש וגם ורד, ואפשר לשים טיפה על הכרית נגיד, או בדיפוזר, ולהשתמש גם בציטרוס, בפרי הדר, זה כמו תפוס, וברגמות זה מרגיע, ומאוד עוזר להירגע. וברגמות ולבנדר ביחד בטיפה זה מוריד חרדה. וגם אמבטיה אפשר לעשות עם גידרסול כזה, הידרסול, הנה ורד ותפוס. יש כאלה גידרסולים בחנות טבע שאפשר גם להוסיף לאמבטיה. טוב, בואו נמשיך, כי זמן שלנו. היה לנו סימני מתיחה. מתיחה כן, חשבתי אתם כבר צילמתם. לא, אבל את לא דיברת על זה. אז קודם כל סימני נתיחה צריך להכניס לאוכל שמנים בסיסיים, נגיד שמן פשטן, שמן שקדים, גם שאפשר לאכול, וגם שמן קונג'ות, איך אומרים, שמן של סומסום, זה טוב מאוד כדי לעזור, וכי בשמנים האלה, וגם בירקות ופירות, עם אחוז גבוה ויטמין C, אבל לשתות ויטמין C אני לא ממליצה מיד, בלי המלצה של הרופא. וגם עיסוי עם נירולי, זה טוב מאוד, וגם כדי לעשות עיסוי עם נירולי טוב מאוד עוזר נגד סימני מתיחות, אז להשתמש שמנים בסיסיים זה שקדים, וגם איך יש שמנים, אני כתבתי, בשכחת, רגע, אפרסק ומישמש, יש כאלה שמנים, אפרסק ומישמש, זה שמנים טובים מאוד, גם דרך אגב
לתינוקות. והצטננות ושפעת, זה טוב להשתמש בעץ התה ולימון, לעשות אמבטיה בשביל הרגליים, וגם מפזר, וגם עיסוי כל הגוף, או עיסוי רגליים, או עיסוי גב, גם חזה, זה טוב מאוד. וגם אבקליפטוס, להשתמש במפזר, ואפשר משמן משמש להשתמש, לערבב עם קיפוטן לנו עם עץ התה ואבקליפטוס, ולשמן את הכניסה לאף. בכלל, כשאתם יוצאים מהבית, שנשים בהיריון וכל הנשים יוצאים מהבית, אני ממליצה לשמן כניסה לאף, נגיד עם שמנים עץ התה, עם שמנים ארס, עם שמנים אסוח, טוב מאוד, עם שמנים שיש להם פעילות אנטי-דלקתי, אנטיספטי ואנטי-בקטריאלי, זה טוב מאוד לעשות, רק צריך לדלל, וגם אבקליפטוס. והסלייד האחרון כנראה זה נפחות הרגליים, זה טוב מאוד לעשות גם אמבטיה בשביל רגליים, עם ורד, תפוס וברוש. אם יש צרבת, כמה טיפות של מנטה ולימון, צריך לשמן את המקום, כמו שאני אמרתי, תחת הצלעות, כן? גם צ'קרה פה יש, הנה, מניפורה, כן? זה, אז פה לשים סמן פה, ואז הצרבת עוזב. ונגד הטוקסיקוזים, כמו שאמרתי קודם, זה אבקליפטוס, עץ התה וטיפה לימון, טיפה אחת בתוך מפזר. זהו חברות, אז אני מקווה שאני עזרתי לכם. אני אגיד באמת האמת שלא היה לי קל, כי זה בעברית, לא בגלל מאוד נוח לי איתכם, אני מרגישה חופשי, אני רואה את הפנים שלכם, יש חיוך על הפנים, ואני רואה שאתם מתייחסים אליי עם טוב, עם לב טוב, אבל בכל מקרה אין לי ניסיון גדול לעשות וובינרים בעברית. זה נהדר, אירה. אני צריכה כנראה כאילו לעשות תמיד את זה כדי להתפתח, אבל מקווה שעזרתי לכם בכוח. זה היה ממש ממש נהדר. יש לי בקשה אם את יכולה לקחת שקף אחד אחורה? כן. אחד, סליחה. אוקיי, עץ התה או לימון. תודה. בבקשה, ואני רואה, יש הבדל בין שימוש בהיריון או בלידה? כן, אני כבר עניתי, כן. האם יש הבדל, זה סופיה ענתה בשבילי. יתרת הכליה, מה? יותרת הכליה. מה זה? זה מה שרציתי, אדרנל. אירה, железу. תודה, כן. אוי, זה צריך ללמוד בעל פה, יאנה, מה אני אעשה בשבילך? איך פעם הבאה בשבילך? כן, יותרת הכליה, זה כן, זה נדפוצ'ניק, כן? כן, כן. בלוטות יותרת הכליה, כן. כדי להצטייד לשטיחון סיליקון נדבך, לתחתי אמבטיה כדי לא להחליק. כן, סופיה, כן, גם לי צריך, לפעמים. טוב, אז תודה רבה לכם, ממש היה נעים. תודה רבה לך, ממש היה נהדר. טעים לכולם, תודה גילה, וממש תודה. ביי. תודה אירנצ'קה, תודה רבה. תודה, נהדר. בבקשה. כן, תודה, לילה טוב. לילה טוב.